ביום קיצי אחד עבדתי בסטודיו לבד. הטלפון צלצל, ואז עניתי מיד. זה פרופסור קיינר על הקו. בואי ללמד עברית, בלהט הוא אמר. סטודנטים נחמדים, במחלקה טובה. ללמוד הם אוהבים, אך אין להם מורה. כספים לא תעשי, אבל זו השקעה בונה. בואי מורה מיכל, בואי למדי המל, הווה עבר פעל. בואי מורה מיכל, בואי למדי אותם, עברית זה לכולם. הבשלתי שרבולים, נכנסתי לעניינים, והנה אנו מוכנים. למדנו התפעל, דיברנו על ישראל, הלכנו להילל, שם למדנו לבשל. הרבה עשינו בזמננו הקצר, אך עוד מילים ללמוד יש באוצר. כולנו אחורה נסתכל, בשמחה ובהלל. בכיף נשמח לטריניטי להזמינכם, שעברית נוכל להרביץ גם בכם. בואי מורה מיכל, בואי למדי המל, הווה עבר פעל. בואי מורה מיכל, בואי למדי אותם, עברית זה לכולם. יש!